בוקר טוב, אנחנו פרשת אמור. פרשת אמור עוסקת בשני נושאים עיקריים, פרשת הכהנים, קדושת הכהן והמועדות. פרשת המועדות גם נמצאת כאן בפרשת אמור, שהקשר ביניהם, בין שני הדברים, זה קדושת האישיות וקדושת הזמן. ופשוט בסוף הפרשה מופיע לנו איזה סיפור על איזה בנדיט אחד שיצא וכילל וחירף וגידף את אלוקים. אנחנו נעיין בסיפור הזה, נלמד אותו קצת לעומק. ננסה להבין בראש ובראשונה למה הוא מופיע כאן. אפשר להגיד שזה היה סדר המאורעות שרבנו ציווה על הכהנים, אחר כך ציווה על המועדות, ואז הופיע הבנדיט הזה וכילל. אבל בדרך כלל אנחנו נותנים הסבר יותר עמוק לסמיכות הפרשיות, וצריך לנסות להבין למה פרשת המקלל נסמכה לפרשת נמופיה, נמצאת בפרשת אמור. אז בואו נתחיל לראות את הסיפור ונקשה עוד כמה קושיות על הסיפור עצמו. בסוף כרגלנו נענה תשובה אחת שתנסה לענות על כל השאלות ביחד. ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי. בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי. שימו לב, התורה לא מגלה לנו מי האנשים. אנחנו יודעים שיש פה איזה בן אדם אחד שאימא שלו יהודיה, ישראלית, אבל אבא שלו מצרי. והוא רב עם מישהו מתוך המחנה שאין לנו מושג מי זה, והתורה מכנה אותו איש הישראלי. מה קורה שם? התורה לא חושפת בפנינו על מה הייתה המריבה. היא רק תכף תגלה לנו מי אמא שלו. אבל מעבר לזה אנחנו לא יודעים שום דבר. ויקוב בן האישה, קרה שם משהו במריבה הזו, אנחנו לא יודעים על מה היה הוויכוח, אבל קרה שם משהו שהתוצאה שלו הייתה, ויקוב בן האישה הישראלית את השם, האיש הישראלי שאבא שלו מצרי מקלל, מברך את השם בסגין האור, בסדר? הוא מקלל, ויביאו אותו אל משה, ושם אמו שלומית בת עברי למטה דן. למה התורה בהתחלה לא אמרה את השם שלה? אחרי זה כן אמרה את השם, לא נענה על זה, פרשנים מתייחסים לנקודה הזו, אבל זה השם היחיד בתוך כל המאורע הזה, שאנחנו יודעים מה השם. שלומית בת עברי, ועוד מעט נראה למה. ויניחו במשמר לפרוש להם על פי השם. חכים לפרשנות של קודש הבריחו, מה עושים ממי שמקלל? ואנחנו יודעים שהתוצאה הייתה שסקלו אותו, כל העם רוגם אותו באבנים, ונגמר הסיפור. אפשר לעשות הגבלה בינו לבין המקושש, שהם היו באותה תקופה. זו עוד סוגיה בפני עצמה. עכשיו בוא נראה את הדברים, נעיין בדברי חז"ל, ונבין בדיוק מי הבן אדם, מה הרקע ועל מה הייתה המריבה. בספר פתרון תורה, שזה דברים שמיוחסים לגאונים, מדרשים שמיוחסים לגאונים, כתוב את הדבר הבא: בשביל ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם ולא שינו את לשונם ולא סיפרו לשון הרע ולא נחשדו על העבירה, חוץ מנישה אחת, ואיש שלומית בת עברי. השלומית הזו, בעצם מה חז"ל באים ואומרים? כולם לא נחשדו על העבירה, דהיינו, על איסורי עריות ודברים בשבינו לבינה, מלבד אישה אחת, ושמה שלומית בת עברי. עכשיו בוא נראה מה הסיפור של האישה הזו. לפי הפשט, של המקור החזלי הזה, מה אנחנו מבינים? ששלומית, מה הייתה עושה? הייתה הולכת ומזנה עם המצרים. אבל כשאנחנו מעיינים בשמות רב, אנחנו רואים שזה לא בדיוק הסיפור. הסיפור היה שונה לגמרי. מקור מספר 3, ומניין שלא נחשדו על הערווה, שהרי אחת הייתה ופרסמה הכתוב, שנאמר ושם אמו שלומית בת עברי. גם המדרש רבה אומר שאיך אנחנו יודעים שעם ישראל לא נחשב עד על הערווה? כי הייתה אחת שמה? כן. שהיא כן הייתה חשודה, והיא כן הייתה בעייתית,
ואותה פרסם הכתוב, משמע שכל השאר היו נקיים. זאת אומרת, האישה הזאת הייתה בעייתית. עכשיו בוא נראה מה הייתה הבעייתיות שלה. אמרו אבותינו זיכרונה לברכה, נוגסים היו מן המצרים ושוטרים מישראל. נוגס ממונה על 10 שוטרים, שוטר ממונה על 10 מישראל. והיו הנוגסים הולכים לבתי השוטרים בהשכמה, להוציאן למלאכתן לקריאת הגבר. פעם אחת, הלך נוגס מצרי אצל שוטר ישראל, ונתן עיניו באשתו, שהייתה יפה תואר, בלי מום. נתן עיניו בה. עמד לשעת קריאת הגבר, והוציאו מביתו. מה עשה המצרי? הוציא את הבעל מביתו בעלות השחר. חזר המצרי, הוא בא על אשתו. והייתה סבורה שהוא בעלה, ונתעברה ממנו. חזר בעלה, ומצא המצרי יוצא מביתו. שאל אותה, שמה נגע בך? אמרה לו, הן. וסבורה אני שעתהו. היא לא משקרת. תנסו רגע לדמיין אישה שלא יודעת מי נמצא איתה. אמור להיות פה, זאת אישה שאמורה להיות צנועה. נכון, אם היא לא יודעת מי היה איתה, יש פה איזה נקודה של צניעות. האישה הזאת, היא יצאה אל המצרי, היא קראה לו לבוא אליה. האישה נאנסה. האישה הזאת נאנסה. ומה קראנו קודם במדרש הגאונים? שהאישה הזו הייתה חשודה לעבירה, לא רק חשודה, היא יוצא לשם של מזנה. למה לקחת אישה שנאנסת ולהגיד שהיא מזנה? זאת השאלה הראשונה, השאלה השנייה שאנחנו שואלים, בנוסף לשאלה שפתחנו, למה הפרשייה הזאת מופיעה בפרשת אמור, אני ממשיך לקרוא, כדי להשלים לנו את התמונה מי הם האנשים שנמצאים פה בסיפור. כיוון שידע הנוגס שהרגיש בו, החזירו לעבודת הפרך, והיה מכה אותו, מבקש להורגו. והיה משה רואה אותו ומביט בו, וראה ברוח הקודש מה שעשה בבית, וראה מה שעתיד לעשות לו בשדה, אמר ודאי זה חייב מיתה. כמו שכתוב, הוא מכה אדם יומת, זה המשך הפרשה, יש לנו על הקאות שמה. משה רבנו יוצא מהארמון ורואה איש מצרי מכה איש עברי. האיש המצרי הזה, זה האיש שבא על שלומית בת עברי. האיש המצרי הזה שמשה רבנו מקלל אותו בשם השם, זה הבן שלו, זה המקלל. משה רבנו קילל את אבא שלו בשם השם, והוא בא ומקלל לא עלינו את השם. זה כנראה הפיים בו הדבר הזה, זה הפריע לו. באורח פלא, הבן הזה שהיה לו נטיות מאוד חזקות לאבא שלו, משום מה לא הלך עם אבא שלו. הוא לא הלך בכיוון של להיות מצרי. הוא הלך בכיוון של אמא שלו. שזאת שאלה בפני עצמה, אבל בואו רגע נשלים את התמונה, מי עם השחקנים באירוע הזה? הבן הזה הוא בן של שלומית בת עברי, והאיש המצרי שמשה רבנו הורג. מי הבעל של שלומית בת עברי? אותו אחד שהקו אותו והוציאו אותו מהבית. חז"ל מגלים לנו שזה דתן. זה היה דתן. קיצור, המשפחתולוגיה לא משהו. כן. הוא לא היה משבט, נכון. לא, כן, אבל המצרי הזה לא שייך עכשיו לכלום. אני מדבר, דתן לקח אישה משבט. כן. עדיין לא היה חלוקה. זה רק אחרי זה יש לנו. עם בנות צלופחד. ששם אומרים שהנחלה לא תעבור ממקום למקום. אבל לפני זה, הניסויים היו מותרים, גם לפני זה, באמת, זה גם היה הוראת שעה, חלוקת הארץ, אחרי זה כבר היה אפשר להתחתן. בכל אופן, זה השלים לנו קצת התמונה. אני חוזר לשאלה, בואו נראה את האור החיים הקדוש. ויצא בן האישה, אומר האור החיים, ויצא מלשון וייצא העגל הזה. האם אהרון, משה רבנו מדמה בין מעשה אהרון, לבין מה שקרה עם האישה הזאת, משלומית בת עברי. האם אהרון התכוון להוציא עגל? לא. לא הייתה לו כוונה להוציא עגל. האם האישה הזו התכוונה להיות עם המצרי הזה? לא. התשובה היא לא. ויצא העגל הזה, יצא הילד הזה,
הלא עוול בכפה, לכאורה, אומר אור החיים הקדוש. תראו את הלשון שלו. אמר ויצא על דרך אומרם, בפסוק ויצא העגל הזה, שיצא בלא כוונת הפועל. כמו כן כאן, לא שנתכוונה אישה ישראלית למעשה הכיור, אלא בלא מתכוון לדבר איסור, יצא הנגע. כי אומרם זל, שהעמיד המצרי הבא לעבודתו וחזר לבית ועשה מעשה, והאישה חשבה כי בעלה היה ויצא הנגע זה. אז מה חזל רוצים ממנה? למה כל כך מאשימים אותה? מפרסם אותה הכתוב שהייתה נגועה באיסורי ערווה? בואו נתקדם. זה מעניין. הפיר חזל מישהו. המדרש בויקרא רבה בא ואומר על ויצא בן האישה, יש כמה פירושים. אומר המדרש מגלה לנו על מה היה הסכסוך. על מה הוא התעצבן, על מה הוא קיבל את הג'ננה. אומר לנו המדרש, תני רבי חיה, מפרשת יוחסין יצא, שבא ליטה אוהלו במחנה דן. אמרו לו, מה לך ליטה אוהלך במחנה דן? לא מצאת מקום אחר? למה דווקא כאן אצלנו? אמר להם, מה זאת אומרת? אמא שלי מבנו דן. אמרו לו, אדוני, כתוב איש על דגלו באותות לבית אבותם, ולא לבית אמותם. אמר, אני רוצה ללכת למוישה רבנו. נכנס לבית דינו של משה ויצא חייו. עמד וגידף. אז אנחנו מבינים שהמחלוקת פה, הסכסוך היה על מקום מגורים. הוא רצה לגור בתוך שבט דן, הם לא הסכימו. שואל החזקוני, למה אתם כל כך מתעקשים שהוא לא יגור איתכם? הרי הסיפור הזה באיזה שנה ליציאת בני ישראל ממצרים קורה? מתי הוא מתרחש? מתי פרשת המקושש מתרחש? זה התרחש באותו מאורע. בשנה הראשונה. עדיין אפילו לא היה חלוקה לדגלים, עוד לא היה. זה היה בשנה השנייה. אז מה אתם עושים בלגן? מילא תגידו ארץ ישראל, אנחנו מבינים, יש פה עניין נדלני. מדבר? מה אכפת לכם שבשטח שלכם, א', לא הייתה עדיין חלוקה. מה אכפת לכם שבשטח שלכם, יהיה מישהו כזה? יהיה עוד בן אדם. כן? מה מפריע לכם הדבר הזה? אומר החזקוני, שכנראה היה להם מנהג, עוד לפני החלוקה לדגלים, עוד לפני שהם הסתדרו סביב המשכן, היה להם מנהג לשמר את קדושת השבט. שכל שבט עומד בפני עצמו, והם לא רצו התערבבות. המדרש אומר, תראו בערב שטיינמן, מביא באיילת השחר, הוא כותב ככה, והנה במדבר, לא היה חסר מקום, אלא שהם לא רצו שיחנה בתוך שבטם. אלא עם הערב רב שחנו חוץ לענן, רצו לתקוע אותו שמה עם כל הבלגניסטים, עם כל הפורי ראש ולענה. והנה רשי כתב, אמרו לו, מה תבחר כאן? ומשמע שכל השבט התנגד לזה, שאיתה איתו הלא אצלם. וממה שכתב רשי בהמשך, ואיש הישראלי, זה שכנגדו שמיכה בו, משמע שהיה אדם מסוים שמיכה בו במיוחד. אז עכשיו אנחנו מבינים על מה היה הסכסוך, אבל בוא רגע נבוא ונשאל. עדיין אין הלכה שקובעת שאסור לבן אדם אחר להיות איתכם בתוך המחנה. יש פה בן אדם שבסך הכל יש לו שייכות. יש לו שייכות למחנה. מה השייכות שלו? אמא שלו היא משבט דן. אז למה אתם כל כך דוחים אותו? למה לא לתת לו טיפה מקום? שאלנו שלוש שאלות. שאלה ראשונה, מה פרשת המקלל עושה בפרשת אמור? שאלה שנייה, למה הכתוב כל כך מגנה את שלומי דוד עברי, שבסך הכל האישה הזאת נאנסה, ולא יזמה את המפגש עם המצרי? שאלה שלישית, למה שבט דן כל כך מתעקשים לא לקרב את התחשיט הזה? אולי יחזירו אותו בתשובה, אולי זה, תן לו מקום, אתה נמצא במדבר. זה לא שיש לך פה שטח שאתה עכשיו תתמצם.
שים לו את האוהל שלו בשטח שלך, תרחיב לך טיפה את השטח. מה אכפת לך? אנחנו נלמד שני עקרונות, אחד שהוא הוא נגזרת, אבל הוא לא הנושא, עיקר הנושא שאני רוצה להעביר אותו, נגיע אליו בסוף. אבל בואו נתחיל לענות על השאלות האלה. הגברת הזאת שנקראת שלומית בד עברי, היא לא סתם נקראת ככה. השם שלה מורכב משלום ודיבור. נכון? שני דברים, שלום ודיבור. אומר, תראו, ויקוב בן האישה הישראלית וכו'. ושם אמו שלומית בד עברי, תסתכלו רש"י מקור מספר 8. שבחן של ישראל שפרסמה כתוב לזו, לומר שהיא לבדה הייתה זונה. שימו לב מפורש, כתוב שהאישה הזאת הייתה פרוצה. ומה התבטאה הפריצות שלה? שלומית, דאבת פטפטה, שלום הלך, שלום הלך, שלום הלכון. מפטפטת בדברים, שואלת בשלום הכל. בד עברי, דברנית הייתה, מדברת עם כל אדם, לפיכך קלקלה. זאת אומרת, הייתה פה אישה שלא הייתה מבדילה בין מצרי לבין יהודי. עם כולם היא הייתה מדברת, היא הייתה סחבקית עם כולם, עושה צחוקים עם כולם. קודם ציירתי את זה שהמצרי הזה נמצא איתה המון זמן. תחשבו, הוא מוציא אותו בעלות השחר, וכשהוא חוזר, דתן חוזר מעבודה, את מי הוא רואה יוצא? הוא רואה את המצרי יוצא. שעות על גבי שעות הוא היה שם. להגיד שהיא הייתה צדיקה גדולה, שהיא אפילו לא ידעה מי הדמות, קשה מאוד. קשה מאוד לומר את הדבר הזה. לא, היא לא הרגישה זרות כשהיה איתה בן אדם אחר. בן אדם אמור להבדיל, הוא אמור להכיר את הבן זוג שלו. וגם בן אדם עיוור אמור לזהות שמישהו אחר נמצא איתו בחדר. אבל האישה הזאת, היא הייתה כל כך רשות הרבים, יכול להיות שהיא לא זינתה, היא לא יזמה את הזנות, אבל היא הזמינה בתת מודע, בטלפתיה, בהתנהגות שלה, בהתנהלות שלה, באורח החיים שלה, היא הזמינה את המצרי הזה אליה הביתה. כך אומר רש"י. הרי רש"י אומר שהאישה הזאת הייתה פרוצה, ואז הוא מסביר לנו איך הפריצות הזאת תמונה בתוך השם שלה. ראינו איך המדרש מצייר את המקרה. לא היה מדובר באישה שהלכה והזמינה אנשים אליה. אבל ההתנהלות היומיומית שלה, תראו את המכתב מאליהו, מקור 9. מאיכן התחיל אצל המגדף הצרה הזאת? מנקודת מבט קטנה של חיסרון במידות של אמו, שהייתה מדברת עם כל אדם ונותנת שלום לכל. ועל ידי זה נתן המצרי עיניו בה, ובא עליה בלילה. ובאמת היא הייתה סבורה שזה בעלה. אבל כמו שאמרנו, בגלל שהיא הייתה כל כך מחוספסת, אז היא לא הבחינה בדבר שכל אישה נורמלית הייתה מבחינה בו. ולא הייתה דעתה לשום עבירה, אומר המכתב מאליהו. אבל בנה נולד לה מדבר כזה, כבר היה פחות במידות. אצל הבן הדבר הזה התפרץ בצורה מאוד חזקה, בצורה מאוד חריפה. אצלו הוא כבר היה היוזם של הדברים. הוא יצא וכילל וחירף וגידף. ועוד מעט נראה איך הסיפור הזה קשור אליה, למעשה שלה. אבל אני רגע רוצה לגעת בנקודה. יש פה אישה שלא עושה הבדלה בין מעמד האישה למעמד הגבר. אני לא מתכוון מי יותר ממי. אבל יש עולם של נשים ויש עולם של גברים. והמקום הזה שאישה היא סחבק עם כולם, ומתרועה עם כולם, ומדברת עם כולם, הדבר הזה מטשטש את המעמדות. בטח ובטח, כשהיא פותחת את כל ההתנהלות הזו אל מול המצרי. לא, את לא מבדילה בין עם קדוש לעם שעליהם נאמר בשר חמורים בשרם?
איך יכול להיות שאת מתנהלת עם כולם באותה מידה שוויון זכויות? את לא מבינה שיש עם נבחר, שיש משהו יותר גדול מכאן? שמאלנית. מה עכשיו הייתי שמאלנית? חכה רגע. עזוב, אני לא אמרתי את זה. הלאה. אני רוצה רגע, אני תכף אחבר לזה את הבן, אני תכף אחזר לזה את הבן, אחבר את הבן, אבל בואו נראה רגע. ההתנהגות של, לא נובע מתמימות. לא, היא ממש לא תמימה, האישה הזו. ההתנהלות שלה נובעת מרצון לרצות את כולם, להיות עם כולם, להשוות את כולם אחד לשני. אנחנו רואים את הדבר הזה היום בצורה זו או אחרת, עם כל מיני מערכות אלו ואחרים. מערכת המשפט, שוויון זכויות, שוויון זה. מה אתה בכלל מעלה בדעתך? יש... אתם בעצם שואלים פה, מה אתה ממעיט מהאונס שהיה פה? אתה אומר שיש אשמה בהתנהלות. קודם כל, אונס זה אונס. דבר שלא יעשה. אבל היה פרופסור באחת האוניברסיטאות, שטבע למשפט את אחת התלמידות שלו, שהגיע בלבוש פרובוקטיבי. והוא טבע אותה לבית משפט, והוא אומר, היא אונסת אותי. למה את מגיעה ככה? למה את מגיעה בצורה כזאת שאת מכריחה את הגברים להסתכל עלייך? האם אין בדבר הזה טענה? ודאי שיש טענה. ודאי שיש טענה. האם מישהו שפוגע באישה כשהלכה לא צנועה, האם הוא לא פושע? ודאי שהוא פושע. אבל מה זה קשור אחד לשני? את תתנהלי כמו שאת צריכה, ואם את מתעסקת ומזמינה כל מיני גברים שיסתכלו עלייך, אז אני מבין שכשיש אחד חמום מוח, שלא שולט בעצמו, אז יכול להיות שאת תחטפי מהסיפור הזה. יכול מאוד להיות. הוא צריך לתת את הדין על מה שהוא עשה, אנחנו לא ממיתים בכאו זה מהמעשה הזה. אבל האישה צריכה לדעת שיש לה, יש לה, יש לה מחויבות להתנהל בצורה נעימה מול אנשים, ולא למשוך כל היום תשומת לב. אומר רבנו בחיי, מקור 10. ואני שואל בכאן, למה הוא צריכה תורה בסיפור המעשה הזה שהראה להם במדבר? והיה ראוי להסתיר העניין לכבוד השם ולא לגלותו כלל. מה אתה צריך להתחיל לספר שמישהו פה קילל את קודש הבריחו? למה להכניס את זה? רק שיודיע הדין לישראל בכלל ויאמר, איש כי יקלל אלוהיו ונסח אתו. למה אתה צריך להביא סיפור? ונראה לומר, כי כוונת התורה בסיפור המעשה הזה לשתי תועלויות. האחת להודיענו שאין אחד מישראל נכשל בחטא עצום כזה, כי אם הפושע הרשע המוחלט, אשר הוא בעיקר תולדותו פקום מצד אביו ואמו. והשנית, כי מכאן התבאר לנו עיקר גדול, ופינה עצמה בברכות, הכוונה בכללות, וכיצד התחייב האדם לברך את השם, שהרי מקלל בתחילה פירש את השם באותיותיו, ואחר כך קיללו. זה שאמר ויקוב בן האישה הישראלית השם ויקלל, ונתחייב על זה בעונש מיתה. וכן כנגדו על עניין הברכה. והשכר צריך המברך, כשהוא מברך את השם, שיתבונן תחילה בליבו בפירוש אותיות השם, ובמה שהן מורות הוא לכוון בהן מחשבתו, ואחר כך יברך את השם ויזכירנו בפיו, ועם זה יקבל שכרו וכו' וכו', ויחיה חיי עד. זאת אומרת, כשאתה רואה איזה כוונה צריך בכללה, תבין איזה כוונה אתה צריך בברכה. וכשאתה מוציא שם שמיים, ככה במהיר ברוך אתה מוציא בלי... מה הערך של דבר כזה? כמעט נטול ערך הנקודה הזו. אז זה הערה של הרבנו בחיי, הערה של רבנו בחיי על הנקודה הזו של סיפור המקושש. אבל בואו נחזור רגע, נקודה צדדית שאנחנו רוצים להרוויח מהסיפור הזה. יש פה את הבן האישה הישראלית הזאת שהוא יוצא פגום בגלל ההתנהלות של אמא שלו. נקודה מאוד חשובה בחינוך שאנחנו צריכים לדעת. בעצם מה כתוב בא ואומר? אתה יודע למה יצא לה, הילד יצא כמו שיצא? היה פגם אצל אמא שלו.
אצלו זה כבר היה ביתר סט ויתר עוז. נבוא ונאמר, עם הדרוש הזה של רשי, אנחנו בעצם מנקים אדם מאבון. למה? יבוא בן אדם ויגיד, אדוני, זה אמא שלי, זה אבא שלי, זה הרב שלי בישיבה התיכונית, זה המילה הזאת שזרקו לי לא במקום וביישו אותי לפני כולם. אתה יודע מה קודשו בריחו זה גם אתה שדפקת אותי בחיים. עשית לי ככה, היה ג'וקר כזה, נכון? מי זה היה? הבאנו אותה הרבה פעמים, אלישע בן אבויה. אמא שלו דפקה אותו, כי היא העריכה כשהיא הייתה מעוברת איתו, היא העריכה בבית עבודה זרה. היא עברה ליד בית עבודה זרה והעריכה שם את הריח. אומר הירושלמי, אלישע בן אבויה, אומר אני נדפקתי מזה. אתה שואל אותי למה יצאתי ככה, רבי מאיר? אני אגיד לך למה יצאתי ככה. בברית, אז אבא שלי ראה שם שני תנאים שירדה אש מן השמיים והקיפה אותם. הוא אמר, זה ככה גדלים, זה מה שיוצא עם מי שלומד תורה, אני מקדיש את הבן שלי לתורה. לא היה לו כוונה לשמה. דפק אותי. תראה מה יצא. ואתה יודע מה? אני גם שמעתי מאחורי הפרגוד, שאין לי חלק לעולם הבא. עכשיו את מי הוא האשים? את קודשא בריך הוא. כולם דפקו אותו. בן אדם שכל היום מאשים, לא יכול להתקדם. לא יכול להתקדם. החוכמה, ילד בא אומר, אבא נפלתי. מה אני תמיד שואל אותו? קמת? קמת או לא? הוא אומר לי, כן, אבל אבא נפלתי. אמרתי לו, עזוב, הנפילה זה לא משנה. כל השאלה זה אם אתה קם. נפילה היא נפילה, שבע ייפול, נופלים בלי סוף. אבל השאלה אם אתה מצליח לקום, אם קמת, אין שום משמעות לנפילה. אני אומר את זה בצורה קיצונית, בסדר? אבל לקום, על הדעת לקום, מתי בן אדם לא יצליח לקום? כשבן אדם מאשים את כל העולם ואשתו, איך הוא יקום? הוא לא יצליח לקום. ולכן, מה התורה באה לומר בזה? מה התורה באה לומר שהיה אצל אמא שלו פגם שהשפיע על הבן? מה נעשה עם המידע הזה? אני רוצה להקשות עליו עוד מהפרשה. כתוב, בת איש כהן כי תחל לזנות. כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, באש תשרף. למה היא מחללת את אביה? אומר לנו רשי. חיללה וביזתה את כבודו, שאומרים עליו, ארור שזו ילד, ארור שזו גידל. הלכו לבית כנסת, אמרו שם בכל הנייס, לא, שמעת מה הבת של, של אדון כהן. כהן, עשתה? שמעת? איזה ארור הזה, תראה איזה ילדים יצאו לו. תראה מה הבת הזאת. חזל אומרים, מה אתה? אתה לא יודע מה חזל אומרים? שוט הדיינוקה, או דה אביב, או דה אימי. מה שהתינוק מדבר בשוק, זה או מאבא שלו, או מאמא שלו. מה המעשים האלה שהיא עשתה? מה אתה חושב? היא הגיעה לזה לבד? כנראה, יש דברים שם אצל משפחת כהן. בלגן אצל משפחת כהן. ארור הכהן הזה. הבת הזאת הלכה, עשתה מה שעשתה? התקבל בראש. את אביה באש תשרף. מיטה חמורה לקחו לה. שריפה. סתם מאורסת או נשואה שמזנה, היא בכלל, היא חייבת חנק. זו מיטה הרבה יותר קלה, ברור לו מיטה יפה. היא מקבלת מיטה חמורה, כי היא עשתה פדיחות לאבא. בוא נקשה קושייה, פדיחות לאבא? מי גרם לה להיות איפה שהיא נמצאת? אבא. בסדר, בוא נזהר במה שאנחנו אומרים. אבל לפי מה שחזל אומרים, כשאתה רואה פגם אצל הילד, כנראה זה איפשהו משהו במשפחה. תדעו לכם, שנייה, יש פה... בן צורה מורה. נו. שהורים השקיעו כל טוב מנסיונות לחנך אותו, וגיעו אותו כמו סביבות לפסיכולוגים ורבנים ובכל זאת, יצא כמו שיצא. כשהוא בן 13, הוא אחראי למעשים שלו. מה אתה משאים את ההורים? הם עשו את הכל. לא, בבן סורר ומורה, במקרה הזה, ההורים לא אשמים. למה הם לא אשמים? כתוב, אחד מהדברים שכתוב על בן סורר ומורה, שלאבא ולאמא יהיה אותו קול.
אם אין להם אותו קול, לא יכול להיות בן סורר ומורה. כך אומרים חזק, כך אומרים, זה אחד הדינים בבן סורר ומורה. היה אמירה מאוד יפה של רב חיים קניבסקי, למה? הוא אומר, אם ילד גדל בבית, שכל היום אבא ואמא אומרים משהו הפוך, אז לא פלא שהוא יוצא כמו שהוא יוצא. יוצא בנדיט. אז הוא באמת לא אשם, הוא לא צריך לסבול מזה, שהוא מתנהג כמו פושטק, בגלל ההורים שלו. אבל כשיש להם קול שווה בבית, כשבאמת החינוך היה מוצלח, ובסוף יצא איזה עגל, אז באמת הורגים אותו, כי הוא אשם בדבר הזה. אנחנו לא אומרים פה אמירה מוחלטת. שכל ילד שיוצא זה הכל מהבית. אנחנו לא אומרים כל אמירה מוחלטת. אבל ברור שיש לזה השפעה. מה שהתורה באה לומר וחזל, היופי בחזל, שכל אחד מקבל את מה שמגיע לו. אתה קודם כל כהורה, תדע שבחינוך יש השלכות כבירות למעשים שלך. לדרך חינוך שלך. אתה משפיע על הבן. אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אדוני, יש בחירה. הילד יכל לבחור בטוב, יכל לבחור ברע. אז מה, רות איפה גדלה? יבוא מישהו ויגיד, אז מה אם אני עשיתי צרות? רות איפה גדלה בבית טוב? אצל עגלון. תראה מה יצא ממנה. הבן שלי גדל אצלי, נכון? אז ישנתי ככה, ועשיתי ככה, ושתיתי וזה. אז מה, הוא היה חייב ללמוד ממני? שילמד מרות. אומרים לו, נו, נו, נו. אדוני, יש לך אחריות על החינוך. בא ילד ואומר, מה לעשות, קודש הבריחו, אני החלטתי לאיזה אבא להיוולד? אתה תקעת אותי פה. תקעת אותי עם אבא שטיין. תקעת אותי עם אבא מסומם. כל ילד עושה, קובע חברותה עם אבא שלו, החברותה שלי עם אבא, זה היה על נרגילה והוא שם לי שם חומר. מה אתה רוצה ממני? אומר לו קודש הבריחו, את אביה היא מחלט באש תשרף. אתה תדן את הדין על מה שאתה עושה, אל תתרץ את הרוצים. אל תדאג, אנחנו נטפל באבא שלך. זה שאבא שלך הזמין אותך לעשן ביחד איתו, הוא ייתן את הדין, אתה יכול להיות רגוע. אבל זה שאתה בחרת לעשן איתו, אתה תיתן את הדין. אנחנו לא עושים הנחות לאף אחד. התורה באה ואומרת, תדע לך שכאדם מחנך, יש לך המון השפעה על הילדים. התורה באה לילדים ואומרת, תדעו לכם, שאתם כנערים, אתם אחראים על המעשים שלכם, ואתם תיתנו את הדין על המעשים שלכם. אף אחד לא יהיה נקי מאבון. רגע, לפי הפסוק מה שנאמרנו ש... בואו נתקדם רגע לעוד כיוון, בעניין הזה של חינוך, לראות עד כמה התביעה מהילדים היא גדולה. הבנים של שמואל, אביה ויואל, היו ילדים טובים או לא ילדים טובים? הכתוב מגלה לנו. והיא כאשר זקן שמואל, מקור 13, וישם את בניו שופטים לישראל, והיא שם בנו הבכור יואל ושם משנהו אביה, שופטים בבאר שבע. ולא הלכו בניו בדרכיו, ויתו אחרי הבצע, ויקחו שוחד ויתו משפט. חבורה, תיק 1000, 2000, 3000, 4000, אבל כנראה על אמת. לא בלוף, על אמת. שוחד, עניינים. אומרים חזל, תירגע. תירגע, תפרו פה תיק. תפרו פה תיק. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר בני שמואל חטו, אינו אלא טועה. שנאמר והי כאשר זקן שמואל, ולא הלכו בניו בדרכיו, בדרכיו הוא דלא הלכו. מי חתנה, מי לא חטו? הם לא חתום, פשוט לא הלכו בדרכיו של אבא. מה היה הנהגתו של שמואל הנביא? איזה הנהגה מיוחדת הייתה לו? שמואל לא החזיק משרד ממשלתי. הוא לא היה צריך רלש, הוא לא היה צריך שום דבר, לא מזכירה, ולא אמא של המזכירה, ולא לא יודע מה. שום דבר הוא לא היה צריך, לא היה צריך עובדים. היה לו תיק, הוא היה מסתובב עם התיק שלו, והולך מעיר לעיר, ודן ושופט את ישראל בתוך הריהם. אומרים חזל, הבנים שלו לא הלכו בדרכיו. הם פתחו לשכה. פתחו לשכה כדי להרבות שכר לחזניהן ולסופריהן. טוב, מה אתה רוצה מהם? ריבונו של עולם, מדובר באנשים שלא לקחו שוחד.
לא רטפו בצע, בסך הכל אמרו, אבא חיטט רגליו, מצוין. אנחנו לא רוצים לחטט רגלינו. אנחנו רוצים לשקה, מי שרוצה לדון, שיבוא אלינו, הגיוני או לא הגיוני? הגיוני מאוד. הגיוני מאוד. זה שלשמואל היה מידת חסידות, מה זה קשור לילדים שלו? אומר המאירי דבר מביל. אומר המאירי, בגלל שאביה ויואל גדלו בבית כזה, זה מה שהם ראו, זה הטבע שאליו הם התרגלו, התביעה מהם מה היא תהיה? להתנהג כמו אבא שלהם. האמת שהרב אליושיב מצייר את זה בצורה קיצונית, והוא אומר, איך שאתה רואה את הילד, איך שאתה רואה את הבית שלך, אתה צריך ללכת באותו קו, אסור לך לרדת בכאו זה מהמעלה. בכאו זה אסור לך, ואתה תיתן את הדין אם תרד. כשפתחתי את המאירי בפנים, ראיתי שהמאירי מוסיף וכותב, שכיוון שהם נכנסו לתפקיד תחת אבא שלהם, אז הם היו חייבים לנהוג באותה הנהגה. אבל מה קורה אם לא היו נכנסים תחת התפקיד? כנראה שהתביעה מהם הייתה פחותה. הרב אליושיב לקח את זה עד הסוף. יש בזה היגיון. כשאתה גדל במקום והטבעיות היא להתנהג בצורה מסוימת, נדרש ממך להתנהג באותה צורה. למה? כי כמו שאנחנו באים ומבקרים את ההורים על התנהלות לא טובה, אנחנו באים ומשבחים את ההורים על התנהלות טובה. וכמו שזה טיפה ינקה לך מאבון, אז זה שאתה גדלת באטמוספירה לא משהו, בבית לא משהו, אז יכול להיות שזה יתקבל קצת בבית משפט הטענות שלך, גם לצד השני, זה גם מחייב הדבר הזה. כי ההשפעה החינוכית היא מאוד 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 חזקה, והיא טובעת גם, היא טובעת גם מהילדים. את הנקודה הזאת, אנחנו רואים שבסוף כשילד מתנהג לא יפה, המשפחה שלו גם תיענש. אם זה בגללם, המשפחה תיענש. איפה אנחנו רואים את זה? מרים בת בילגה. מה עשתה מרים? מרים בת בילגה הייתה בתקופת היוונים. היא הייתה שייכת למשפחת כהנים שקראו לה בילגה. והמרים הזו הלכה להיות עם איזה יווני, וכשנחרב הבית, כשהם נכנסו להיכל היוונים, עוד לא נחרב הבית, נכנסו להיכל, היא בעתה במזבח וצעקה, לוקס, לוקס, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? הענישו את המשפחה שלה, ביטלו לה את הטבעת, שהיו שמים שם את הבהמות, סתמו את החלון, את לחם הפנים היו מקבלים במקום אחר. שואלים, למה הענישו את המשפחה? מה? היא עשתה פדיחות, היא עשתה דברים לא טובים, אז המשפחה צריכה לאכול קש? שם אומרים חזל את הכלל, שוטה דיינוקה, או דאביה או דאימה. אמרנו את זה כבר כמה פעמים. אבא שלה, של מרים, לא היה בועד במזבח, ולא היה מכנה אותו לוקס. מה הוא כן היה עושה? בפשטות, הוא לא היה שמח להגיע לעבוד. הוא לא הראה חשק לדבר הזה. הוא הראה זלזול בעבודה. היא לקחה את זה כמה צעדים קדימה. כמחנכים, כמחנכים אנחנו צריכים לדעת מה השלכות של המעשים שלנו. בואו נחזור חזרה לשאלה שבה פתחנו. למה פרשת המקלל נמצאת בפרשת אמור, שכל עניינה זה קדושת האדם, קדושת הכהן, קדושת המעמדות וקדושת המועדים? אנחנו אמרנו שהאימא הזאת הייתה מדברת עם כולם. היא לא הייתה מבחינה בין מצרי לבין יהודי. שוויון. אין דבר כזה קדוש, אין דבר כזה נבדל. הבן שלה, ואב אמר, תנו לי לשבת, אז מה אם לא מהשבט שלכם? למה צריך שיהיה הבדלים בין שבטים? תנו לי, בואו נשב כולנו יחד. בואו נהיה מעורבבים. הבעיות הגדולות של שני האנשים האלה, של שלומית בד עברי ושל הבן שלה, זה שהם לא הכירו בערך הקדושה העליונה. הרב זצ"ל בשמונה קבצים מחבר את המקלל לכל יסוד הנצרות. אומר הרב זצ"ל שאנחנו ראינו תנועה שמנסה לקחת את לטשטש את הזהות היהודית, את העם הנבחר, להשתלט עליו, לבוא מבפנים.
הוא אומר, הנצרות יותר גרועה מעבודה זרה. כביכול יצאו מתוך היהדות. הם מנסים לקחת את היהדות ולנצר אותה. כל העניין הוא לקחת יהודי ולהמיר אותו, להמיר את דתו. זה כל העניין שלהם. וזה הם מרוויחים הכי הרבה. ואחד מהדברים שיש שם, זה כמין שוויון כזה. כמין הכל בסדר, כולם שווים. הם מנסים ליצור שלום בעולם. על כל איזה, הם מואסים בעם הנבחר. אומר הרב זצ"ל, כל העניין הזה, תראו, בסוף מקור, מקור מספר 19, הוא עושה פה חלוקה בין רבי עקיבא לבין המקלל הזה, שרבי עקיבא גם היה בן גרים. אבל כל מהותו של רבי עקיבא, זה השמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לפרסם את שם היהדות בעולם. בן קוזיבה, הוא נלחם בגבורה, הוא תמך בו, כי הוא ביטא את הלחימה הזאת כדי להרים את קרן ישראל. בדיוק ההפך מהמקלל הזה. אז בסוף הדברים, אחת הייתה ופרסמה הכתוב, אותה הקורא שלום לכל, ונוטלת המון דיבורים, הומיה וסוררת, שלומית בד עברי, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי, עד פורש המשפט, כל קרני רשעים אגדיה, הרב כותב, הוא פותח את, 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 את הפסקה הזאת, המיניות היא הנוטלת את זיו העולם, המחשיכה את עיני הבריות בקציצת הנטיות במקור שורשם העליונים שלהם. כל הרעות הרשעות והתומות הינן תמונות בעומק חובה, זוהמת החיים, שפך דמים, שנאת הבריות, כן, מה שהנצרות עשתה. כמה דם הם שפכו. התמוטטות יסוד העולם, העקבת התעלותו והתפתחותו, השפלת צי גובוה פנימי וכולי, הכל כלול ביסוד הרישה של המינות. כל ההשחטות אינם אל ענפיה וסריגיה, והיא מתאמצת להתקרב אל צורת הקודש, להתעטף בתלית וחלוק הדרבנן. מתגברת ללשונה להפוך דברי אלוקים חיים לדברי נבלה, גרועה היא מעבודה זרה, ומה שמתפרצת להפוך את הצורה הקדושה של היהדות למפלצת, לבוא ולחלל את שם ישראל. זה היה כל עניינם וכל מהותם. איך אנחנו מגיעים לחילול? מה זה קדושה? קדושה זה להיות נבדל. השבת היא קדושה משאר הימים במה? בזה שאנחנו, היא נבדלת בזה שאנחנו לא עושים במלאכה. הכהנים, במה הם קדושים? בזה שהם נבדלים מן העם. בזה שאסור להם להתחתן עם חללה, עם גרושה, עם זונה. אסור להם להתחתן, הם קדושים. קדושה זה נבדלות. כשאתה מנסה לטשטש את הנבדלות הזו, אתה מנסה לחבר, להראות כולם שווים, אתה פוגע ביסוד, יסוד, יסוד של הדברים. זה אחת המלחמות הגדולות שלנו היום, עם מערכת המשפט, שדוגלת בשוויון זכויות גמור, מטשטשת את כל הזהות היהודית, אני לא מדבר כרגע על מצוות, מטשטשת את האתה בחרתנו, שהוא כל כך כל כך פשוט. ומתוך הדבר הזה מגיעים לרישות. ואז יכול לבוא שופט ולדון חיילת מגב שעושה עבודתה נאמנה. ומכה את מי שצריך להקות. ואז אותו שופט שפוסק עליה, שופט או שופטת, לא יודע מה היה. אותו שופט שפוסק עליה ומוציא אותה חייבת, פסק אחרי זה, הוא אומר, נכון, היא הייתה בשעת לחץ, אבל עדיין. ראוי לשמור על על המוסר. אותו שופט פסק לגבי שוטר אחר שהכה חרדי בצורה ברוטלית, שהשוטר הזה היה נתון במצבי לחץ, ולכן אין להאשים אותו בשום דבר. אותו שופט בדיוק. כשאתה דוגל בשוויון כביכול מדומה, בסוף אתה מתאכזר על רחמנים. בסוף אתה יוצא מעוות. אתה כל כולך, וזה אנחנו רואים היום. כולנו יודעים מה עברנו בגוש קטיף. אמרת, אני שוטטתי בבתי משפט במשך שנתיים. שבוע ימים ביליתי בבית כלא. והיום על מה? מה הם לא עושים? הכל. איפה השוויון שלכם? אין שוויון באמת. הכל טרייף. הכל רקוב, זה פורס טלפה ואומר טהור אני.
כשמטשטשים מעמדות מגיעים לקלקולים. הדבר היחיד שיכול לתת לבן אדם להבין את המקום שלו, ואז הוא יוצא לפועל בצורה טובה, בצורה חיונית, בצורה נכונה, זה שכל דבר עומד על מקומו. יש פה עוד הרבה מקורות על העניין הזה של חילול, ושל חילול וקודש, אבל חילול כל משמעותו זה לרדת מהמדרגה שלך, לנסות להשתוות למשהו שאתה לא. קודש זה להתבדל. אתה נבדל, הנזיר נקרא קדוש למה? על זה שהוא הזיר עצמו מן היין. יש לנו מקום של נבדלות, זה בסדר. עם ישראל הוא עם נבדל, זה נכון. אנחנו לא צריכים לקחת את התפקיד האישה ותפקיד הגבר ולהגיד כולם צריכים להיות בסיירת מטכ"ל. כולם צריכים להיות, זה טמטום שאין כדוגמתו. כל אחד והתפקיד שלו, מה קשור פה שוויוניות? ואז מגיעים לעיוותים ומגיעים לקלקולים גדולים. פרשת המקלל נמצאת בפרשת אמור, כי כל העניין המקלל ואימא שלו היה לטשטש את הגבולות ולפגוע בנושא הקדושה. כל פרשת אמור, כל מהותה וכל עניינה, זה עניין הקדושה. שבת שלום.